The Couch, טייק 64. 1, 2, 3 ו-1. גבירותיי ורבותיי, ברוכים הבאים לרגע שישנה את חייכם לעד. אני גאה להיות חלק מחתיכת ההיסטוריה הזאת, ולהציג בפניכם את הספה הזאת. היא הספה שלי. רכשתי אותה ברהיטי ירדנה ב-1995, כנחמה על ההפסד של הזמרת ליאורה באירוויזיון. כאן אני רואה טלוויזיה. אני אוהב טלוויזיה, מאז שהייתי ילד. אני זוכר בחופש הגדול הייתי רואה טלוויזיה מ-7 בבוקר עד ספטמבר, ולא משנה מה שידרו. אבל מה שיכול היה להעצים את החוויה הנהדרת הזאת ואת הילדות שלי בכלל זה, בואו תגידו את זה יחד איתי, סמים! חברים! אין כמו לראות טלוויזיה עם חברים. להחליף יחד חוויות, לצחוק יחד, להסתכל על משהו מזעזע ולהקיא. ולזה בדיוק נועדה הספה הזאת. עליה אני יכול לארח בלחיצת כפתור את כל מי שאני רק רוצה. ברוך הבא לספה שלי. תודה שהזמנת. קצת דביק. אל תשאל. אז מה רואים? הגמר של The Voice. מצוין, אני אוהב. אבל האמת היא שזה לא משנה. אפשר לראות מה שרוצים עם מי שרוצים. הפועל תל אביב נגד בית"ר ירושלים. האמת שאני פחות מתחבר לאלימות. אז ביי. ככה רואים כדורגל. אני כדורסלן. אז כדורסל, לא משנה מה רואים. העיקר זה עם מי רואים. צודק. מה גבר? בעד איזו נבחרת אתה? ברור שבעד נבחרת של שלומי. הם הכי אותנטיים. ולא רק ספורט או ריאליטי, הכל. תוכניות בישול. תעשה לי טובה. תוכניות ילדים. איך רואים עליך שאתה חולה על גליס? awkward. The Couch מאפשרת לכם לראות טלוויזיה יחד עם הכוכבים האהובים עליכם. אתם רואים טלוויזיה בסלון שלכם, ודרך האפליקציה אתם רואים את הכוכב בסלון שלו. הוא רואה את אותה תוכנית יחד איתכם, ונותן את הפרשנות שלו עליה בשידור חי. אתם קולטים מה זה? אתם יכולים לשבת בבית שלכם או בכל מקום אחר בפלנטה, חוץ מבמלונות ששם הווי-פיי יקר בטירוף, ולראות טלוויזיה בשידור חי עם מישהו שמשדר בשידור חי מהבית שלו, בתחתונים, ושקפקפים, ופאוץ'. גם רואים טלוויזיה וגם מגלים מה רותם אבואב מגישה לאורחים שלה. הכנתי פתיתים. איזה כיף. והדבר המדהים הוא שכל אחד, גם אתה, יכול לשדר מהבית שלך ולהפוך לכוכב. 300,000 עוקבים יש לו. מה הסוד שלך? אל תענה לי. עכשיו קריין. The Couch היא חוויית צפייה חדשנית. בחרו בתוכנית הטלוויזיה שאתם אוהבים, בדקו אילו כוכבים מפרשנים אותה בשידור חי, ובחרו את מי מהם תרצו לארח היום על הספה. אתם יכולים גם לתקשר איתם דרך הצ'אט, או פשוט להישען לאחור ולראות טלוויזיה כמו שלא ראיתם מעולם. אם תרצו, גם אתם יכולים להפוך לפרשנים. פשוט הורידו את האפליקציה, פיתחו טלוויזיה, שדרו את מה שיש לכם להגיד על התוכנית, ותהפכו לכוכבים בעצמכם. ברוכים הבאים לספה שלי. ברוכים הבאים לספה שלי. ברוכים הבאים. ברוכים הבאים לספה שלי.